מאז הקמתה ב-1989, עמותת עיניים מנחות לעיוור בישראל מעניקה למאות עיוורים את היכולת לנוע בחופשיות בעולם של יופי, אותו הם לא יכולים לראות. שמי ארז בנאי, אני בן 50, במקצועי אני פסיכולוג, יש לי דוקטורט בפסיכולוגיה קלינית ושיקומית. קספר כיום בן 5, הוא אצלי כבר שנתיים. עמותת עיניים מנחות לעיוור היא עמותה שלא למטרת רווח. מתקני העמותה ממוקמים בצפון ישראל, ביישוב צבעון שלמרגלות הר מירון. לברדור רטריבר, גולדן רטריבר ורועה גרמני הם בדרך כלל הגזעים המובילים שנבחרים כדי להנחות את העיוורים. הכלב שלי זה עיניים בשבילי. זה חבר הכי טוב, נאמן, מוביל אותי בביטחון מלא. בשנה וחצי הראשונות לחייו, שוהה הגור עם משפחה אומנת שהתנדבה להעניק לו בית חם. בסיום תקופת האומנה, בגיל שנה וחצי, נפרד הכלב מהמשפחה האומנת ועובר למתקנים של מרכז ההדרכה של העמותה בצבעון. שם הוא מתחיל בתוכנית אימונים מרוכזת בת 8 חודשים. עבודת האילוף אינטנסיבית. מדריכים מוסמכים לכלבי נחייה מטעם עמותת עיניים מנחות לעיוור עובדים עם הכלבים מדי יום בסביבה עירונית ומאמנים אותם לפעול על פי פקודות ובמקביל לקחת יוזמה בהתאם לתוואי השטח. לאחר תקופת אילוף זו, מוזמנים העיוורים לקורס במרכז ההדרכה. שם מתבצע כל תהליך ההתאמה לכלב הנחייה המיועד עבורם. כלב נחייה הוא בעצם שלוחה של העיוור מבחינה גופנית ונפשית, ולכן מוקדשת תשומת לב רבה להתאמה בין השניים, תוך מתן דגש לנתוני הניידות, לאופי של העיוור, והסביבה בה ידרשו העיוור וכלבו לתפקד. הכלב ובעליו מבלים כל שעה ביחד, ובמהלך מספר שבועות של אימונים במרכז ההדרכה של עמותת עיניים מנחות לעיוור, מתחילה להיווצר ביניהם מערכת יחסים יוצאת דופן המושתתת על אמון הדדי. בסיום הקורס ישובו העיוור וכלבו החדש לביתם. כלב הנחייה יהפוך להיות חלק מהמשפחה, ולעיוורים שחיים בגפם, כלב הנחייה הופך להיות המשפחה. צוות מקצועי ממרכז ההדרכה ימשיך ללוות את העיוור למשך כל אורך חיי כלב הנחייה שלו. אני שירתתי בצבא בסיירת יעל, ולקראת סוף שירותי הסדיר, פירקנו מוקשים בלבנון, ומוקש אחד התפוצץ. תוצאה מזה נפגעתי בשני העיניים, והיא הלכה והידרדרה. ויום אחד פגשתי חבר שגם נכה צהל, טוטל בליינד, עיוור, שאמר לי, בואנה, אתה מתנהד הרבה יותר גרוע ממני, שאני הולך עם כלב. ואז הבנתי שאין ברירה, אני צריך בעצם לקחת כלב. סיפוריהם של העיוורים הנעזרים בכלבי נחייה הם סיפורים של ניצחון אמיתי. ניצחון שמעניקה עמותת עיניים מנחות לעיוור בישראל. האפשרות ללכת בבטחה ובחופשיות בעזרת כלבי נחייה משפרת את איכות חייהם של העיוורים ואת יכולתם להשתלב בחברה. לא במקרה בעברית אומרים כלב, כלב, כמו לב, הוא באמת לב, הוא נשמה. ירוקי בשבילי זה הכל, הכל. עמותת עיניים מנחות לעיוור נתמכת על ידי קרנות פרטיות וציבוריות, תאגידים ומתרומות בארץ ומכל רחבי העולם. הביקוש לכלבים עולה בהרבה על ההיצע, ותור ארוך של עיוורים ממתין לקבל כלבי נחייה. בואו ביחד נעזור להם לקבל עיניים מנחות. בבקשה, עשו את חלקכם. תרמו עכשיו.